או זה או זה, מה כאילו? גם זה וגם. גם וגם. אני אומר כאילו, תודה רבה. אני אומר לכם, זה כאילו. כל קטע אני מזדקק. שי. אנחנו לא. שי. איזה שקט, כולם בשוק. זמרת כמו כל כוכבת, טיפה מספיק. יאללה, בא לנו, יאללה, היום. יאללה, הם מגיעים עכשיו לארץ, בבקשה לקנות כרטיסים, לבוא, לשמוע, הם באים נהיים טוב, אנחנו קצת מנהיגים יותר טוב, אבל הם עדיין בביזנס. כשאנחנו נהיה בגילם, הלוואי עלינו. יאללה, נו.